אבא, תודה לך על הבוקר הזה שנתת לנו, אדון. תודה לך, אני מודה לך בשם ישוע המשיח, על חסדך היום, אבא. על זה שקמנו היום, אבא, ונתת לנו את חסדך, אדון, שהוא לנצח, נצחים, אבא. תודה לך שאנחנו יכולים לחלק את דברך, אדון, אבא. ואנחנו יכולים להכיר אותך, אדון, אבא, ולבשר אליך, אבא, בכל הדרך שאנחנו יכולים לעשות את זה, אבא. אני מבקש ממך את הברכה, אדון, עבור המסר הזה, אבא, ושרוח קודשך, אדון, תהיה עליי, אדון, ושיהיה רוח קודשך, הכוח שלך, אדון, שידבר לכל לב שצופה בסרטון הזה, אבא. אדון, שאתה זה שתתגלה אליהם, אבא, בשם ישוע. תודה לך, אדון. ברוכים הבאים לערוץ שלי שוב. אני באתי לעשות מסר קצת שנכיר את מי באמת היה ישוע, מי היה ישוע הדחוי בעמנו, בעם ישראל, לפני 2000 שנה. יש הרבה אנשים שאומרים מי זה היה ישוע, מה הוא עשה פה בארץ שלנו, מה הוא היה עושה, למה העם שלנו לא קיבל אותו כמשיח, למה לא קיבל אותו כאיש אלוהים, כנביא של אלוהים. אחרי כל מה שהוא עשה, ואני היום בבוקר אני קורא את לוקאס ואני אומר וואו, כמה ניסים, כמה נפלאות אדוננו ישוע עשה בארץ שלנו, פה קרוב, כל הסביבות פה בטבריה, בגליל. הוא היה עושה ניסים ונפלאות, והוא בעצמו אמר שהוא בא להביא את מלכות האלוהים, מלכות השמיים לארץ שלנו, לעם שלנו. וקודם כל הוא בא להושיע את עם ישראל, כי הוא בעצמו אמר גם שהישועה היא באה מישראל. הישועה הוא קודם כל ליהודים ואחר כך לגויים. אני אסביר לכם שאלוהים הוא אל של גויים וגם של יהודים. אלוהים לא דחה את עמו, אלוהים לא דוחה את הגויים. אלוהים הוא אלוהים שעשה גם את הגויים וגם את היהודים. ככה כמו שהגויים חוטאים ועושים רשע ועושים פשע והולכים נגד אלוהים, גם היהודים היום הולכים נגד אלוהים. גם היהודים לפני 1000 שנים הלכו נגד אלוהים. אם אנחנו קוראים בתנ"ך, בכל התנ"ך, יש לנו דוגמאות איך עמנו ישראל הלך לאלילים, הלך לחיות איך שהם רוצים, והם אהבו את זה והם הלכו נגד אלוהים, ואלוהים שלח נביאים. בגלל זה יש לנו היום תנ"ך של נביאים שמסופר שם איך אלוהים ניסה לדבר פעם אחר פעם לעמנו ישראל, ועמנו לא קיבלו את הנביאים שאלוהים שלח, אלא רצחו אותם כי הדבר אלוהים היא קשה לקבל אותה. הדבר אלוהים הוא מכיר את הלבבות שלנו, הוא מכיר את המעשים שלנו, וכשאלוהים בא לדבר עלינו אנחנו לא אוהבים את זה. בני אדם לא אוהבים את זה, לא גויים ולא יהודים, וכולנו בני אדם, כולנו קודם כל יהודים. אני יהודי ואני בן אדם. אני מכיר המון גויים שבכלל יותר טובים מהיהודים, מבלי שיש להם תורה או משהו. ולנו שיש את התורה אנחנו לפעמים יותר גרועים, יותר חוטאים, יותר פושעים באלוהים מאשר הגויים האלה. אבל בשביל אלוהים אין גויים ביהודים. אלוהים ברא אותנו, אלוהים ברא את האדם הראשון, אלוהים ברא את האדם, אלוהים ברא את כל האנושות. אז בשביל אלוהים רואה אותנו כאנושות, כבני אדם קודם כל. אלוהים הוא מלא חסד, קודם כל מלא אהבה,
כלפי הבנים שלו, כלפי בני האדם, והוא בחר בעם ישראל. לא בגלל שהיינו הכי טובים בעולם. אלוהים בחר בעם ישראל כדי לעשות ממנו עם גדול, עם שייתן לו כבוד. זה היה הכוונה של אלוהים, כי בגלל זה הוא הוציא אותנו ממצרים, דרך משה. ובעם ישראל פשוט הלך נגד אלוהים. למה? כי האמת התגלה. מה היו עם ישראל? היו בני אדם. והבני אדם תמיד הולך נגד אלוהים, כי זה הטבע שלנו. זה היצר הרע שחי בתוכנו. אמר שאול השליח, אפילו שאנחנו אני רוצה לעשות את הטוב, אני לא יכול, כי היצר הרע חי בתוכי, ואני לא עושה את הטוב שאני רוצה, אלא את הרע שאני לא רוצה, זה מה שאני עושה. כי זה החוק שיש בתוך כל האדם שנולד בעולם הזה. לא משנה אם אתה דתי, לא משנה אם אתה לא דתי, לא משנה אם אתה חילוני, לא משנה אם אתה משיחי, לא משנה אם אתה נוצרי קתולי, לא משנה אם אתה מאמין בבודה, לא משנה אם אתה לא מאמין בכלום, לא משנה מי אתה, היצר הרע חי בכל בני האדם שבעולם הזה. כי אנחנו סך הכל בני אדם, ונולדנו מאדם אחד שהוא אדם הראשון, אדם שחטא יחד עם חווה, ואז כל בני אדם שנולדו מהם נולדו עם החטא הזה. ובגלל זה אנחנו צריכים ללדת מחדש, כמו אמר ישוע, ולחיות בקדושה. אבל רק אם אנחנו נולדים מאלוהים, אנחנו יכולים ללכת אחרי המצוות של אלוהים. לא שאנחנו כבר לא חוטאים, אלא שכן חוטאים, אבל החטא הזה באמת שכואב לנו, ואנחנו מיד חוזרים בתשובה לאלוהים, כי אנחנו אוהבים את אלוהים, ואנחנו לא רוצים לפגוע בו, לא רוצים לחיות נגד התורה שלו, נגד הכתובים שלו, נגד המצוות שלו, ואנחנו רוצים לעשות את הכי טוב שאנחנו יכולים כדי לא להתאכזב את אלוהים, כדי לא ללכת נגד אלוהים. אז ישוע בא לעם הזה, ישוע בא לעולם הזה כדי להביא את מלכות השמיים, מלכות האלוהים. היום אני רואה הרבה רבנים שמדברים על התנ"ך, ומנסים כאילו לקחת את הפסוקים ולדבר על החיים הזה, על החיים, כל מה שאני רואה את השמש, והשמש אומר לי שיש 500 כוכבים, וה-500 כוכבים האלה זה אומר שאנחנו נחיה כמה פעמים בזה וזה ועוד פעם, אתם מבינים מה שאני מתכוון? אני מתכוון שהם לוקחים את הפסוקים כדי להסביר דברים של העולם הזה. ישוע בא להביא את מלכות האלוהים. במלכות האלוהים קשה לנו להבין, קשה מאוד שבני אדם יבין את המלכות האלוהים. בגלל זה אלוהים לא היה יכול להתגלות לבני אדם וכאלוהים בעולם הזה, כי אנחנו בני אדם. כתוב בתורה שאם אנחנו רואים אותו, כל בני אדם שיראה את אלוהים הוא מת, כי אלוהים כל כך גדול וכל כך קדוש שאנחנו לא יכולים לעמוד לפניו. אז תודה לאל שאלוהים החליט לשלוח אלינו את בנו היחיד ישוע המשיח כדמות אדם, כדי ללמד אותנו את מלכות האלוהים. ומלכות האלוהים לא כל אחד יכול להבין, אלא מי שאלוהים נותן לו להבין. כי אנחנו ראינו הרבה דברים שכשישוע היה בעולם הזה, הוא לימד את החסידים שלו, את התלמידים שלו, והוא אמר, אני מדבר אליכם דרך משל. והוא היה מדבר דרך משל לאנשים כדי שהם לא יבינו. ישוע אמר, אני באתי ואני מדבר אליכם, אני מסביר לכם את המשלות האלה, כדי שמי ששומע לא יבין,
כי הדבר אלוהים זה לא בשביל כל אחד. אלוהים כבר בחר מי שהוא יבשע, ובאלוהים, בישוע בא לעולם הזה, והוא בחר את החסידים שלו, והוא לימד אותם בצד ופרטי, הוא לימד אותם ביחד את מלכות האלוהים, והוא אמר להם, זה לא בשביל כל אחד, זה לא בשביל כל העם, זה אנשים שאני בחרתי, ואנשים שמאמינים בי, והם יכירו את מלכות השמיים. ואנחנו יכולים להגיד שאנחנו עוד פעם, אנחנו מאמינים באלוהים. זה לא מספיק להאמין באלוהים. זה לא מספיק להאמין באלוהים. מספיק, אתם יודעים מה מספיק? להאמין לאלוהים. כי כשאברהם האמין לאלוהים, אז אלוהים הצדיק אותו. זה מה שכתוב בספר הראשון של התורה, בראשית. אז שאברהם האמין לאלוהים, הוא הלך דרך מצוותיו, וזה הפירוש שאנחנו שומעים, הצדיק ואמונתו יחיה, כי זה מה שאברהם עשה. אברהם היה צדיק, והוא היה חי בגלל אמונתו. למה אלוהים הצדיק אותו, את אברהם? בגלל אמונתו. כי אברהם האמין לאלוהים, הוא לא האמין באלוהים. כל אחד יכול להאמין באלוהים, כל אחד יכול להגיד שהוא מאמין באלוהים. אבל עוד פעם, ישוע בא לעולם הזה והוא התחיל ללמד את העם, אבל מה שישוע היה מדבר, הם לא היו מבינים, כי הוא היה מדבר על מלכות האלוהים, ולא כל אחד יכול להבין במלכות האלוהים, אלא למי שאלוהים נותן לו להבין את זה. למי שאלוהים מאיר אותו, למי שאלוהים פוקח את העיניים שלו. אז זה באמת, זה אמיתי. זה לא כל אחד יכול להבין את מלכות האלוהים. לא כל אחד יכול להבין את התורה אם לא מתקרב לאלוהים דרך ישוע המשיח. אנחנו יכולים לקחת את התורה ואת התנ"ך הזאת ולהגיד מה שאנחנו רוצים על התנ"ך. אנחנו יכולים לפרש אותו איך שבא לנו. אבל האמת יש אחד, והאמת רק אלוהים נותן לנו להבין אותו. אמן. וישוע בא וריפא חולים, וישוע בא והקים מתים וגירש שדים מאנשים, ואנשים היו אומרים, מה זה? איך הוא יכול לעשות את זה? זה היה משהו חדש בשביל העם שלנו. היה זמן בימינו שהיינו פה סובלים בגלל הרומאים שהיו שולטים על המדינה שלנו, והיינו בעבדות. היינו בעבדות כעם, וישוע בא בזמן מיוחד ביותר. זה היה מיוחד ביותר לפני 2000 שנה פה בישראל. ורומא היה שולטת, היה פה הקיסר הרומי, הצבא הרומי הייתה פה, והייתה שולטת על ישראל, וישוע בא בזמן עוד פעם מאוד מיוחד, והעם היה אנשים חולים, אנשים מלא שדים, אנשים סובלים, אנשים שלא היה להם תקווה, אנשים שלא ידעו מה לעשות עם החיים שלהם. ופתאום ישוע מופיע בנצרת לפני 2000 שנה, מלמד בבית הכנסת את מלכות האלוהים. ובואו נלך שנייה לפסוק הזה בלוקס פרק 4, כן? ואנחנו רואים בפרק 4 של לוקס שהוא מתחיל את השירות שלו לאלוהים, הוא מתחיל בניסיון. השטן מנסה אותו במדבר, הוא היה בצום 40 יום, הוא מסלק את השטן עם הכתובים. השטן מנסה, לוקח אותו לפינה הכי גבוהה של בית המקדש, והוא אומר לו, תזרוק את עצמך מפה ואלוהים יציל אותך. הוא ישלח את מלאכים שלו להציל אותך, והוא אומר לו לא לנסות את אלוהים, שכתוב ככה בכתובים. והוא ניצח את השטן, והוא אמר לו, והשטן הלך ממנו. ואחרי זה הרוח קודש לוקח אותו למקום שהוא היה חי בו, ולוקח אותו, והוא נמצא בנצרת
מלמד ביום שבת בבית הכנסת, פעם ראשונה, והוא מלמד שאלוהים משך אותו כדי לבשר הנביאים, כדי לפקוח עיניים של עיוורים, כדי לגרש שדים, כדי להביא את המלכות השמיים לעולם הזה. ואנשים אמרו, מה זה? זה בן של יוסף. יוסף זה היה אבא שלו. אם נדבר ככה על הבשר, זה היה אבא שלו. באלוהים, בישוע, אומר להם שאלוהים משך אותו. הוא קרא את הפסוק של נביא ישעיהו. אוקיי? רוח אלוהים, רוח אדוני עליי, יען משך אותי לבשר הנביאים. שלחני לקרוא לשבויים דרור, ולעיוורים כך כוח. ולעיוורים כך כוח, כן. ולקרוא שנת רצון לאדוני. ושהוא קרא את זה, אנשים אחרי זה הוא נותן משל גם עוד פעם, רופא רפא את עצמך. כל הדברים ששמענו כי נעשו בכפר נחום, עשה גם פה ויראך. הוסיף ואמר, אמן אומר אני לכם, אין נביא ביראו. באמת אני אומר לכם, אלמנות רבות היו בישראל בימי אליהו, בעת שנצרו השמיים 3 שנים ו6 חודשים, ורעב גדול היה בכל הארץ. אך אליהו לא נשלח אל אחד מהן, כי אם אל אישה אלמנה בצרפת שבחבל צידון. מצעירים רבים היו בישראל בימי אלישע הנביא, ולא תיאר אחד מהם מלבד נעמן ארמי. כל הנוכחים בבית הכנסת נתמלאו כעס בשמעם את הדברים האלה. הם קמו והוציאו אותו אל מחוץ לעיר, והובילהו אל ההר אשר עירם בנויה אליו, כדי לשליחו למטה. אך הוא עבר ביניהם, והלך לו. אנשים רבים כעסו עליו בגלל על הדיבורים שלו, לא יכולים להבין, כי הם התעצבנו. למה? כי היה להם קשה להבין מה שישוע אומר להם. ישוע לא שהוא קם בגאווה או שהוא רצה להיות יותר מהם, הוא פשוט, הוא היה בן האלוהים, הוא היה מלא רוח הקודש, הוא היה חכם שלא היה עוד אחד כמוהו, ואנשים לא היו יודעים איך להגיב על האמת של ישוע, כי ישוע הוא אלוהים וישוע יודע הכל. ישוע היה יודע את הלבבות שלהם, מה הם חושבים, מה לא חושבים, והיה לו מלא כוח אלוהים. ורוצה להגיד לכם שהיום אני רוצה להתרכז יותר במי היה ישוע באמת באותו זמן, ומה הוא בא לעשות. הוא בא לתת לנו, להכיר לנו את מלכות השמיים, לחוטאים, לרעבים, לחולים, לעיוורים. הוא בא להכיר לנו את מלכות השמיים. אז לפני 2000 שנה אנחנו לא ידענו כלום כעם, כעולם, לא ידענו מה זה מלכות השמיים, מה זה עולם הרוחני, האמת הזה. פשוט היה לנו מצוות, היה לנו תורה, כן, אבל היינו פשוט אנשים שהולכים אחרי משהו שאנחנו לא מבינים. עם ישראל תמיד טעה בדרך, בגלל שלא הבינו מה אלוהים באמת רוצה מאיתנו. וישוע בא להסביר לנו את זה, וישוע בא לעשות לנו את החיים הקלים, כמו בוא נגיד ככה, להסביר לנו, לפרש לנו את מלכות השמיים. וישוע הסביר לפרושים ולצדוקים שיותר טוב לחיות בחסד ואהבה לפני הצדק ולפני
לפני האמת שהם היו אומרים שזה האמת, הם היו נותנים, כן, הם היו נותנים, עושים מצוות, הם היו צמים, הם היו מתפללים, הם היו יודעים את התורה הכי טוב מכולם, הצדוקים והפרושים, אבל היה חסר להם משהו, היה חסר להם אהבה, היה חסר להם חסד, וזה מה שאלוהים תמיד דיבר על עם ישראל, ועם ישראל אף פעם לא הבין את זה. אתה יכול להבין את כל התורה, אתה יכול להבין את כל התנ"ך, אבל אלוהים מבקש מאיתנו קודם כל חסד ואהבה כלפי עמנו, כלפי האנשים. ישוע קורא לנו לאהוב את העולם, לא את העולם כולו, אלא לאהוב את האנשים שסובלים, אנשים שחסר להם, אנשים שסובלים לבד, אנשים שעצובים, אנשים שחולים, אנשים שלא יכולים להסתדר לבד. הקריאה שלנו בעולם הזה זה לעזור להם, זה להראות להם כמה אלוהים הוא קיים בגדול. אומרים, כתוב בתנ"ך שאנחנו, לא זוכרים אם כתוב או לא, אבל מאיפשהו שמעתי את זה, שאנחנו הידיים שלו בעולם הזה. אנחנו הרגליים שלו, אנחנו הידיים שלו, אנחנו העיניים שלו, של אלוהים. אז אנחנו בעולם הזה כדי לשרת אותו. ישוע אמר שאנחנו רואים רעבים, שאנחנו רואים אנשים בכלא, שאנחנו רואים אנשים סובלים, שאנחנו רואים אנשים עניים שאין להם מה לאכול, שאין להם איך להסתדר בחיים האלה, אנשים שבאמת סובלים. וזה הקריאה שלנו אמיתית כמי שרוצה להיות דתי בעולם הזה. הדת האמיתית בעולם הזה היא לא הנוצרית, הדת האמיתית היא לא המוסלמית, הדת האמיתית היא לא היהודית, הדת האמיתית, כתוב בתנ"ך שלנו שהדת האמיתית זה לתת אוכל לרעבים, לרפא את החולים, לעזור לאנשים שסובלים. זה הדת האמיתית. אתה רוצה להיות דתי? זה הדת האמיתית. קודם כל צריך להתחיל באהבה, לאהוב את האנשים, כי אלוהים זה אלוהים של אהבה, אלוהים שאוהב אותנו, ואלוהים שרוצה, שהרצון שלו, הרצון הטוב שלו זה שאנחנו נאהוב אחד את השני, ואנחנו נלך אחריו רק ככה. קודם כל, לפני הדת שלנו ולפני המחשבות שלנו צריך להיות אהבה בלב שלנו. אז זה מה שישוע בא לעשות בעולם הזה. ישוע בא לתת את מלכות השמיים בעולם הזה, וישוע בא להסביר לנו. ישוע עשה ניסים בנפלאות בישראל, ישוע עשה ניסים באנשים, המון העם. אתם יודעים שהמון העם, המון, והרבה יהודים בזמן הזה האמינו בו. לא רק ישוע לא היה נוצרי, לא היה נצרות בזמן הזה. ישוע לא בא לגויים קודם כל. ישוע אמר, אני באתי קודם כל ליהודים, אני באתי לרפא, ובגלל זה המשיח הוא בא בישראל, הוא נולד בבית לחם, הוא קיים את כל הנבואות שבתנ"ך, והוא היה אחד הגדולים בישראל, כפי שאנחנו רואים בברית החדשה, בתנ"ך, שעם, הרבה יהודים, הרבה מאוד יהודים האמינו בו בזמן הזה שהוא היה פה, כי הם היו רואים איך הוא היה מרפא את החולים. אנשים היו מביאים לא יודע להסביר לכם את זה בכלל. אנשים היו משתגעים שרואים אותו, כולם רצים אליו, וישוע תרפא, ישוע תעשה נס, ישוע, כי הם היו כל כך זקוקים לעזרה, שכשישוע בא, הם היו צמאים רעבים למישהו שיעזור להם. ישראל היה מחכה למשיח שיעזור להם נגד אויביו ונגד בכל הבעיות שהיה להם באותו זמן. וישוע הגיע בזמן מאוד מיוחד בעמנו, והוא ריפא חולים, הוא עשה ניסים בנפלאות, הוא הקים את מתים,
ויהודים, המון יהודים האמינו בו. היום אנחנו שומעים שהנצרות היא דת שקר, ונכון, הנצרות היא דת שקר. ישוע לא דיבר על הנצרות אף פעם. ישוע היה יהודי, והתלמידים שלו היו יהודים, וישוע לא בא לתת דת חדשה. ישוע בא לתת דת חדשה. אני אגיד לכם מה הדת חדשה. מלכות השמיים. מלכות השמיים. המלכות, ישוע אמר, המלכות שלי זה לא בעולם הזה, המלכות שלי מלכות השמיים. ואלוהים, בהדתות שקיימות היום, כמו הנצרות, אלוהים לא הקים אותה. אלוהים, כל הדת, האמונה המשיחית בעצם יצא מהזרם היהודי. כל מי שבישר, כל מי שהטיף את המסר הזה על ישוע, על המשיח, הם יצאו מישראל, יצאו מירושלים, יצאו מהגליל, ויצאו לכל מיני ארצות בעולם, באירופה, שהיו מכירים עד אז, כי נגיד דרום אמריקה, אז לא היו מכירים, סוף העולם נגיד, היה עד ספרד, שהיה אירופה, זהו. וכל התלמידים שלו, כמו שאול השליח, כמו פטרוס, שמעון כיפה, וכל התלמידים שלו יצאו לסוריה, יצאו לאירופה, ואז ככה הכירו את האמונה במשיח הישוע. ואני אגיד לכם גם משהו, ברומא, שהיום קיימות האפיפיור וכל הדברים האלה שלא קשורים בכלל לאמונה המשיחית, רומא היו מלא יהודים, ועד היום יש יהודים שם, ואז היו יהודים שמאמינים, מלא יהודים, רוב היהודים היו מאמינים בישוע שם, והם זה שהביאו את האמונה המשיחית הזאת בישוע. זה לא נוצרים וזה לא גויים. האמונה המשיחית באה מהיהדות. האמונה המשיחית באה מהמלכות האלוהים, מהתנ"ך. כי ישוע הוא קיום של נבואות שאלוהים הבטיח לנו. אם אנחנו קוראים את התנ"ך ואנחנו מבינים את התנ"ך, אלוהים נתן נבואות על המשיח, וישוע קיים אותם. ואתם יכולים לבדוק את זה בעצמכם, שישוע הוא לא מה שמספר לכם פה בעמנו, מה שאני שומע לפחות, והרבה אנשים. אתם יכולים לקרוא את התנ"ך בעצמכם ולבדוק שישוע הוא אמת, ישוע הוא המשיח, וישוע הוא עשה ניסים ונפלאות בעמנו, וחבל שתפספסו אותו, חבל שתפספסו את החסד של אלוהים, חבל, כי אנחנו בכוח שלנו לא יכולים לנצח קודם כל את החטא שחי בתוכנו, שאנחנו לא יכולים לעשות את הטוב שאנחנו רוצים. אף אחד לא יכול לקיים את התורה כמו שאלוהים רוצה. שום דתי ושום אף אדם לא יכול ולא יכל לקיים את התורה כמו שאלוהים רוצה. בישוע הוא האדם היחיד שקיים את כל התורה, שלא נמצאו בו חטא. לא היה חטא, הוא היה אדם מושלם, כי אלוהים היה בתוכו. ובגלל זה הוא יכול כן לסלוח לנו. הוא מת בצלב לפני 2000 שנה כדי להיות קורבן כפרה עבורנו, ולמות ולתת את דמו היקר כקורבן בשבילנו. כי בגלל זה גם אחרי המוות שלו הוא קם לתחייה ועלה לשמיים ויושב לימינו של האב, כן? אבל הוא היה הקורבן של אלוהים. אלוהים אמר פעם אחת ולתמיד יהיה לי קורבן. בנו היקר, ישוע המשיח, מת כקורבן כפרה. בגלל זה אחרי המוות שלו בית מקדש נחרב, כמו שהיה כתוב. ישוע ניבא את זה שלא יישאר אבן על אבן אחרי 40 שנה, משהו כזה. בית המקדש שלנו נחרב ואין לנו בית מקדש.
וכבר 2000 שנה, וזה לא סתם מקרה. זה לא סתם קרה כי ישוע, אלוהים, קיבל את הכפרה, קיבל את הקורבן הזה, שהוא היה ישוע עצמו, כדי שאנחנו לא נתגאה בעצמנו, במצוות שלנו, אלא בחסד אלוהים. שאנחנו נגיע בשמיים, אנחנו נגיד לאלוהים, תודה אלוהים שנתת את בנך היקר, בגלל החטאים שלנו, בגלל העוונות שלנו. תודה לך שעשית חסד איתנו ולא שכחת אותנו. תודה לך ששפכת את דמך, שסבלת עבורנו. אפילו שאנחנו היינו שונאים אותך ואנחנו כל החיים שלנו הלכנו נגדך. אתה נתת את בנך היקר בחסד רב כדי להושיע אותנו, להושיע את עם ישראל, להושיע את העולם הזה. תודה לך ישוע. וזה מה שאלוהים נותן לנו היום. רציתי רק להסביר לכם שישוע אוהב אתכם, וישוע הוא האמת. ישוע הוא לא דת, איזשהו דת שאנחנו יכולים ואנחנו חייבים לעשות את זה. ישוע קורא לך קורא לך קריאה בלב. ישוע קורא לך לחזור בתשובה קודם כל, ולהאמין בבין אלוהים בקורבן הקדוש הזה שאלוהים נתן לנו, החסד אלוהים שאלוהים נתן לנו. ישוע קורא לכל אחד מכם לחזור בתשובה אמיתית בכל הלב, ולהאמין שישוע הוא המשיח, הבן האלוהים שמת וקם לתחייה, כמו שכתוב לנו בכתובים, כמו שכתוב לנו בנבואה של ישעיהו נ"ג, שהמשיח צריך לסבול כדי לכפר על חטאינו. ותודה לכם שצפיתם היום. אבא, תודה לך שאתה כל כך טוב ונאמן. תודה לך שאתה נמצא איתנו, אבא. בשם ישוע המשיח אנחנו באים אליך, אבא, להלל אותך, לתת לך את נפשנו, את כוחנו. אנחנו אוהבים אותך ואנחנו רוצים ללכת אחריך, אדון, ולהיות בני אדם חדש. אנחנו רוצים, אדון, ללכת אחרי המצוות שלך, אבא, אחרי הכל הטוב שיש לך בשבילנו, אבא. בשם ישוע המשיח, אבא, אני מבקש ממך, אבא, שתיגע בכל לב, אדון, שתגיע בכל לב הדברך, אדון, או שתתגלה אל כל אחד שמסתכל על הסרטון הזה, אבא, שתוכל להראות לו את האמת, אבא, ולתת הבנה עמוקה, אדון, בכל לב, אדון, שאנשים יכלו לחזור בתשובה בישראל, אבא, שאנשים יכלו להכיר אותך, ישוע, ולהכיר את המלכות השמיים, מלכות האלוהים שבאת לנו, אדון, אבא, בזמן הזה, אבא. תודה לך, אדון, אבא, תעזור לנו, אדון, לחיות בקדושה, לחיות, אדון, בשמחה, באהבה כלפי אלה ששונאים אותנו, אדון, אבא. תן לנו סבלנות עמוקה, אדון, סבלנות כדי לסבול, אדון, אנחנו סובלים, אבא, ותעזור לנו, אדון, להיות סבלנים, אבא, ואלה שעדיין לא מאמינים, אבא, תעזור לנו לאהוב אותם, אבא, ותעזור לנו, אדון, להיות, אדון, מלא אהבה ומלא חסדך, אדון, אבא. תודה לך שסלחת לנו, תודה שנתת לנו חיי נצח, חיי עולם, אדון. תודה לך כי רק בך ישוע, אדון, אבא. תודה לך ישוע, תודה לך על היום הזה, אבא. אני מברך את שמך, אדון, אבא, בשם ישוע המשיח. מברך את ישראל, אדון. מברך את ירושלים, אדון, אבא, עיר הקודש. מברך, אדון, את עם ישראל, את היהודים, אבא. תודה לך, אדון, על עמנו היהודים, אבא. תודה לך, אדון, שאתה תתגלה אליהם בקרוב, אבא, בשם ישוע המשיח. אמן ואמן. להתראות, חבר'ה, תודה לכם, ביי ביי.